בשכונת מלחה בירושלים. הבית בנוי על חלקה הגבוה של גבעה בשכונת הווילות. זהו בית בסגנון אוריינטלי אותנטי, אשר חודש ושוחזר לגמרי לפני מספר שנים, תוך כדי שימור על יופיו וייחודיותו. הסלון של הבית בעל מבנה מיוחד של קשתות גותיות בגובה 4.5 מטר, וכולו בנוי מאבן ירושלמית. האווירה בו קסומה וחמימה. התקרות הגבוהות שבבית תורמות מרחב ויופי. חדר אוכל שלצד הסלון אינטימי ומזמין. סך הכל שטח קומת הכניסה אינו כ-150 מטר מרובע, ובנוסף לו מרפסת קדמית בגודל של כ-20 מטר מרובע. המטבח מאובזר היטב. הוא נוח ורחב. יש בו פינת אוכל נוספת והרבה ארונות ומקום לאחסון. בקומה זו עוד שני חדרי שינה, שתי חדרי אמבטיה ומזווה. נעלה למעלה לקומה הראשונה ונמצא עוד שני חדרי שינה, חדר אמבטיה, חדר ארונות וחדר כביסה. ומעליהם טרסה מדהימה בגודל של כ-80 מטר מרובע. במרחק הליכה נגיע לקניון, לתחנת רכבת החדשה, לגן הטכנולוגי ולאצטדיוני הספורט. ניתן ליהנות מרוגע ושלווה בבית יפה ומוקף ירק במיקום מרכזי בירושלים.